זה הגבס, נתן איתו בית ואת הבית. מצלמת. כל דבר שאנחנו עושים את מצלמת. פה זה חלק מהבית ופה זה המחסן. סבתא, את יודעת, הברזל הוא המחסן. הברזל הוא המחסן. תקלי, מה זה? זה מלכלך בידיים. זה מלכלך בידיים, סבתא. תסתכלי, גם בלי המצלמה. סבתא, סבתא, בדיוק אני עושה את כל הבית. אני עושה את בדיוק אני צובע. סבתא, אני מארגן למישהו שפה משחק. טקטי, תוכל לשחק. מיטוס, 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 מיטוס. בונים כאן זהיר, אנחנו נבנה לנו בית קטן, עם חצר וגדר ועם שער לבן, ויהיה בחצר גם ארגז של חול ושמונה ילדים ישחקו בתוכו. זהיר, אני קושר לה זהיר. בונים כאן זהיר, בונים כאן זהיר. מה נעשה ומה נעשה, אז מה נעשה לגינה הקטנה? מה לה נקנה ואיפה נקנה ליום ההולדת של המתנה? אולי מזמרה, אולי ממטרה, אולי סכין זבל ממין משובח. אם היא רוצה נקנה מריצה, שרק אם יהיה יום הולדת מוצלח. נשיר לה שירים, נכין לה זרים, נרים אותה יחד שלוש פעמים. נביא לה קצת טל, יוצא מן הכלל. נקנה לה אור שמש בשני תשלומים, נזמין ציפורים, נכתוב לה שירים, נרקוד לה כולנו סביב לספסל. כאן יש חגיגה, אז בואו לגן, כי אם לא תבואו חבל חבל. נזמין ציפורים, נכתוב לה שירים, נרקוד לה כולנו סביב לספסל. כאן יש חגיגה, אז בואו לגן, כי אם לא תבואו חבל חבל.